עם רבח. הולך את בוזגלו, תראה את בוזגלו, איזה שחקן, איזו עבירה של עידן טל, זו עבירה מכוערת של עידן טל, כרטיס צהוב, יהיו שופטים שהיו גם מוציאים אותם על דבר כזה. הוא יכול לקבל אדום גם על דבר כזה. עבירה מגעילה של עידן טל עכשיו. תשמע, הוא עבר שחקן אחד, אתה מכיר את זה ששחקנים מתעצבנים שמפרפרים שחקן ובאים, פעולה של עצבים, שהוא עשה לזיו תרגיל כזה יפה, הוא הלך להציל את הכבוד של זיו. כן, הוא עשה לזיו. עבר את זיו, ואז מגיע עידן טל מרחוק, מבין שהוא לא יגיע לכדור. פשוט מכסח אותו. אתה יודע מה, אין לי ספק בכלל פה. הוא עשה, אתה יודע מה, חסד גדול מאוד, הוא עשה עידן טל. הוא על העבירה הזאת, צריך לקבל אדום. הוא צריך לעוף החוצה. בכלל, אין פה בכלל ספק בזה. הוא צריך להוציא...